רבקה! מה? רבקה! מה ישראל? דברי חזק, אני לא שומע. מה? מה ישראל? מה את מכינה שם לאכול? ייקח זמן עד שיהיה מוכן. כמה זמן? כמה שייקח. אבל אני רעב. אתה רעב? תכין לך סנדוויץ'. אבל אני לא יכול. ישראל, אתה מקשיב לי? מה קרה? ביקשתי ממך מיליון פעמים להחליף את הנורה במקלחת. ועכשיו, כשאני רוצה להתקלח, אין אור. מה אתה רוצה, שיתקלח בחושך? זה מה שאתה רוצה? אוי, בחייך. תקחי כמה נרות, תדליקי ותהיה לך אפילו עבירה רומנטית. מה רומנטי? אתה יודע מתי פעם אחרונה התקלחתי לאור נרות? עוד שהיטלר היה בשלטון, יימח שמו. מה לך ולהיטלר? מה לך ולתקופה הזו? אתה לא נולדת בטבריה. שתדע לך, יש דבר כזה שנקרא זיכרון קולקטיבי. אתמול ראיתי את זה בערוץ 8. אוי, בחייך, קחי סולם, תטפסי ותחליפי את הנורה, זה פשוט. לא, אין דברים כאלה. אני אחליף את הנורה, כמו שאני עושה כל דבר בבית הזה. לא, אני ארוג אותו. לא, אני ארוג אותו. מה? מה כבר קרה? מה קרה? מרוב עצבים עליך נפלה לי הנורה. אתה חייב לעצבן, נכון? הלו, לאן את הולכת לבושה ככה בשעה כזו? אני הולכת ליעלי ונשארת אצלה עד שתתקן את המנורה. אבל אני לא יכול! אשתי נשארה בעפולה, הבעל שלי במפעל, שמי דוקטור אביבי, שמי שולה. נו כמה הוספת במשקל.